אויה, נפלה עטרת ציפורננו. מחקר חדש מראה כי ייתכן שהלאג ג'ל אינו יפה לבריאות, ושקרינת ה-UV שנמצאת בשימוש במכשירי הייבוש של הציפורניים, עלולה לפגוע ב-DNA ולגרום למוטציות שמגבירות הסיכון לסרטן אור. אוי ואבוי. נפנה לדוקטור אמילי אביטן הרש. היא מנהלת מחלקת אור ומרפאות חוץ אור בקריה הרפואית רמב״ם. שלום. שלום, שלום. היי, ראשית, האם תוכלי לסייע לאישה ששגרת הטיפוח שלה כוללת במקרה הטוב מקלחת? מה ההבדל בכלל בין לק ללק ג'ל? בלק ג'ל יש כל מיני חומרים אקריליים שהם בעצם בעלי עמידות גבוהה יותר, ובעצם יוצרים שכבה עמידה יותר על פני הציפורן. אבל הבעיה היא במקרה הזה לא דווקא הלק ג'ל, אלא באמת המנורות שמייבשות את הלק ג'ל, שהן פולטות קרינה שנקראת קרינת UV. אז רגע, המנורות האלו נכנסו לשימוש, ובגלל שהחומר הוא אולי עבה יותר, אז צריך היה להפעיל טכניקות ייבוש רדיקליות יותר, מאשר נגיד נשיפה קצובה על הציפורניים, או דברים שנוקטים בהם בעבר? זה לא רק עניין של עובי, אלא גם עניין של בעצם הפלמור של האקרילים. או, רציתי לקבל ממך את המילה פלמור, והנה היא הגיעה, תודה רבה. אז צריך להשתמש שוב במכונה הזו לייבוש. ומה כרגע גילו שהיא עושה? המנורות האלה שפולטות קרינת UV, ידוע שהן גורמות, שקרינת UV גורמת לשינויים ב-DNA וגורמת למוטציות ב-DNA. רגע, זה כמו מכונת שיזוף נגיד לצורך העניין? זה כמו מכונת שיזוף, בדיוק, בדיוק. זה כמו מכונת שיזוף, האור שנפלט ממנה הוא אור בספקטרום של UVA, באורכי גל בין 320 ל-400 ננומטר, וזה מה שמשמש במקרה הזה למעשה לצורך הייבוש של הלק ג'ל. מה ששונה במחקר הזה זה בעצם שהם לקחו שורת תאים של שהם תאי אור ובתנאי מעבדה, ולקחו כל מיני סוגים של תאי אור, גם תאי אור היותר שטחיים וגם תאי אור שהם בחלק היותר טיפה עמוק של האור, וחשפו אותם למנורות האלה, וראו, הוכיחו שבאמת נוצרים כתוצאה מהחשיפה אותם שינויים שבדרך כלל קורים כתוצאה מחשיפה לדוגמה לשמש, או אם נחשפים למנורות שיזוף. אז בעצם החידוש במרכאות זה רק העניין הזה שהוכיחו שהמנורה הזאת, שידעו שהיא דומה למנורות אחרות, גורמת לשינויים שדומים למכונות אחרות. זה סוג של בעצם מין הוכחה, נקרא לזה, מעבדתית. אוקיי. אבל לא באמת חידוש הוא מהותי. אוקיי, מנורות אלו שהן באמת הקרינה היא אפילו חזקה מהשמש, קרינת השמש. אז בעצם הרי האופן שבו אנחנו מתמודדים עם הקרינה של השמש היא מריחה של קרם הגנה. נכון. זה גם מה שמומלץ כאן? בהחלט. קודם כל, לא בהכרח שהקרינה כאן היא יותר חזקה מקרינת השמש. אני לא יודעת אם נעשו מדידות מדויקות על עוצמת הקרינה, וגם עוצמת הקרינה היא משהו שהוא מאוד מאוד משתנה, אם זה בהתאם לדוגמה לגובה, למזג האוויר, לעונת השנה, לקרבה לקו המשווה. זאת אומרת, אני לא יודעת אם זה נכון להגיד כאן שהקרינה כאן יותר חזקה מקרינת השמש, אבל סוג הקרינה הוא דומה לסוג הקרינה שנחשפים בו לשמש, ויש איזשהו אפקט מצטבר בסופו של דבר, ולכן יש משמעות לחשיפה. החשיפה היא, קודם כל יש קרבה למנורות, שזה בעצם אומר שה... אז מי שמסתכן, אם זה אפקט מצבר והחשיפה מקרבה למנורות, אז מי שהכי מסתכנת זו שעובדת, המניקוריסטית, יותר מאשר זאת שבאה פעם בכמה זמן לעשות לק ג'ל. לא, כי המניקוריסטית היא לא מכניסה את הידיים לתוך המנורה. כלומר, זה לא קרבה, אלא רק שהיד שלי היא באמת בתוך המנורה. מה? אז זה לא קרבה למנורה, אלא רק שהיד שלי באמת בפנים. קרבה למנורה, הכוונה כשהיד בפנים, המרחק מהמנורה. זאת אומרת, אם היה מכשיר לדוגמה שהוא היה גבוה, או המנורה למעלה והמרחק מהמנורה הוא 20 סנטימטר, לעומת מכשיר שהמרחק מהמנורה
הוא 30 או 40 סנטימטר, אז הקרינה היא יורדת ככל שהמנורה רחוקה יותר. אז לזה הכוונה קרבה. לא קרבה אם אתה עומד ליד המכשיר, אלא קרבה של של האור למנורות עצמן. אוקיי, אז אמרנו קרם הגנה. האם קרם הגנה עובד ככה באוטומט? מערכת נסעת? או שיש איזשהו פרק זמן שצריך לעבור? אוקיי, אז קודם כל לגבי קרם הגנה יש לי כמה דגשים בהחלט. אז הדגש הראשון הוא פרק הזמן שצריך באמת לתת לקרם הגנה לעבוד, שזה כ-20 דקות. כלומר, צריך למרוח בחדר ההמתנה, על מנת שהקרמי ההגנה ישפיעו. הדגש השני הוא מקדם הקרינה. אז בדרך כלל מה שאנחנו רואים על כשאנחנו הולכים לקנות קרם הגנה, יש עליו מספרים, נכון? המספר הזה נקרא SPF, יכול להיות 30, 50 וכולי. אז חשוב להשתמש בקרם שיש לו מקדם הגנה גבוה, מעל 50. אבל חשוב לזכור שבעצם המספר הזה הוא משמעותי לקרינה שהיא נקראת קרינת UVB. וכאן אנחנו צריכים קרם הגנה שמגן מפני UVA. איך אנחנו נדע את זה? צריך לבדוק באופן ספציפי על קרם ההגנה, שרשום שהוא קרם הגנה מטווח רחב, ומגן מפני קרינת UVA. אחרת, המספר לבד של קרם ההגנה, זה לא מספיק בשביל לדעת אם הקרם הגנה מגן עלינו מנזקי קרינת ה-UV, הן בשמש והן בתחת המנורות של הלק ג'ל. כן, טוב, טכנולוגיה נוספת היא פשוט להימנע מלשים לק ג'ל, נכון? בהחלט, זה מה שאני עושה. אוקיי, בסדר, נאחל כמובן בריאות לכל המשתמשות, ונודה לך, דוקטור אמילי אביטן הרש, מנהלת מחלקת אור.